עכשיו תראו, דמיון זה הכוח הכי נמוך, דמיון. זה כוח שהילדים יש להם, תיתן הכי גבוה, הוא גם הכי נמוך והכי גבוה. הכי נמוך בגלל שאני ילד, אתה נותן לו 15 מקלות, כבר הוא בונה לונה פארק ומתגלץ, נכון? וכזה הוא ישר ככה, מקשקש על הדף, יש לו... דמיון זה כוח שיש אותו גם לבהמות. אבל בתרבות המערב, כוח הדמיון הוא בעצם הכוח הוויזואלי, הכוח החזותי. הכוח שהוא לוקח והוא מתחבר. החיבור הזה הוא יכול להיות חיבור... סליחה, הסרט שאתה רואה הוא ממש לא קשור אל האמת, הוא לא קשור בכלל למוסר, הוא משהו מאוד... אולי הוא מאוד מלהיב את הרגשות, אבל יש פה הרבה בעיות. לכן זה, תרבות המערב היא לא מחפשת את האמת, היא לא מחפשת את הבירור, היא לא מחפשת את החוכמה, היא מחפשת את החיבור, החיבור הנפשי. מצד שני, הכוח הדמיון, שזה הכוח הכי נמוך, הכי חומרי, בכוחות הנפש, הוא גם יכול להיות הכוח הכי עליון. מתי? כשהאדם הוא שכלי. כשאדם הוא קונה את הכוח הזה של, מה שאנחנו קוראים לו, החלק השכלי, שזה בא אחרי שנים של עיסוק בחוכמה, בא אחרי, למשל, לימוד גמרא. הגמרא היא הכל שכל צרוף. המהר"ל למד לפני יומיים. היא השכל, נכון? התלמוד. שיגת תלמוד עולה זדון, ראינו את זה. המהר"ל אומר שהתלמוד זה השכל. אתה לוקח סוגיה, מברר אותה בבהירות. ואין פה הרבה... אם אתה תלמד כמו שצריך, אתה תדע את זה. יהיה לך סדר אלוהי על המציאות הזאת, על ההלכה הזאת, על ה... אז תיזהר לא, אין סיבה שתהיה שוגג, אם אתה פשוט תלמד כמו שצריך, אל תיתן לגופניות שבך לגרום לך לטעות. מכל מקום, ברגע שאדם הוא שכלי, העולם שלו מתנהל על פי האמת. הבחירות שלו הן בחירות לא זורמות, אלא בחירות שהן מושכלות. אז הכוח הדמיון שלו, הוא הופך להיות פתאום כוח הכי עליון. שאם עדיין יש לו כוח דמיון מאוד מפותח, הוא קרוב יותר להיות נביא. זאת אומרת, הרמב״ם כותב במורה נבוכים שאנשי השכל החזק הם הופכים להיות מדענים, גם שני חוקרים, פילוסופים, או חכמים אפילו, כן? חכמים במובן של חכמי התורה. זה אנשי השכל. אנשי הרגש, לא, בעלי הדמיון, אני קורא לזה, בעלי הדמיון, כוח המדמה, הם הולכים להיות... אומנים, לא? אומנים. שוררים. כן, שוררים, פוליטיקאים גם, פוליטיקאים גם אומנים. כן. כי יש לו כזה, הוא יצירתי, הוא לא... הנה, זה הכוח היצירתי. אז אחד יש לו יצירה בזה שהוא הורג דברים ורוקם, ואחד יש לו יצירה בזה שהוא אומר, אני רוצה להפוך את המדינה הזאת, להציף את כל הנגב, שהנגב יהיה ים. יש לו דמיונות כאלה, לא משנה, זה דוחף אותו. בסדר, יכול להיות דמיונות מטופשים ביותר, אבל הרבה פעמים, ככה הרמב"ם אומר, שהמדינאים, יש להם כבר דמיון מפותח. זה דמיון על יושב על צינור אחר. הנגב עוד יהיה פורח. כן, דמיונות. בסדר, שתהיה בריא. כן, יהיה שלום עם הערבים, ואנחנו נאכל חומוס בדמשק. דמשק עכשיו זה אחלה. לייבש את החול הזה היה דמיון גדול. נכון, נכון, אני אומר, יש לי גם דברים אמיתיים. כן, יש לך טישו? בכל מקרה, מי שיש לו את שני הכוחות חזקים, הרמב"ם כותב, גם שכל וגם דמיון, הוא קרוב להיות נביא. יותר. צריך גם הערה ממרום. בשביל להיות נביא, אתה צריך שהקדוש ברוך הוא ירצה שתתנבא. אבל הרמב"ם כותב שהכוח המדמה זה סגולה מולדת. זאת אומרת, מדמה שיש לו כוח יצירתי, זה גם כוח מפענח, גם כוח יצירתי, גם כוח שהוא שובר את החשיבה הקופסתית הזאת של המציאות. לחשוב מעבר לקופסה, נכון? מדברים על זה? הכוח הדמיון זה כוח של מעוף. אנשים בעלי מעוף, בעלי חזון, בעלי... זה אנשים עם כוח מדמה מאוד גדול. בסדר? אין דבר כזה מחוץ לגדול. יש. הכל אפשר להגדל אותו. לא, אני אומר ככה, יש לפעמים קונספציות כאלה. נרטיבים, תבניות מחשבה מקובלות, ואדם בא ואומר, וואלה, אני לא שם בכלל. כאילו, אני לא...
זה לא נכון. אז אותך אומרים לו, בוא נה, אתה משוגע וכו'. שלבים יותר מוכנים של ההיסטוריה, אומרים הוא הציל את כל האנושות. הרי גם אברהם אבינו, הוא חשב מחוץ לקופסה. כל העולם שהוא חי בו היה אלילי. הוא הלך לשבר את הצלמים של אבא שלו, זה התבניות מחשבה האלה ותבניות התנהגות שכל העולם חי. כל מיני, כלל הדבר שאני רוצה להגיד, השילוב הזה של השכל והדמיון וטהרת הנפש. כי הדמיון בלי טהרת נפש הוא נחשים ועקרבים דווקא נדבקים עליו. תשימו לב שיש רבנים שלא מפחדים מהכוח של הדמיון. דווקא חזרת הנבואה היא קשורה לכל ההתפתחות של הדמיון. ויש רבנים שכאילו אומרים, עזוב אותך מזה, תעזוב אותך. כאילו, הם לא אומרים את זה ככה כמו שאני אומר, אבל אתה, תוך המשנה שלהם יש אמירה מאוד ברורה, תעזוב את הדמיון, תניח לזה, אנחנו לא בתקופה הזאת, לך עם השכל, למה? וכמו פעם היו מורידים את השקדים, למי שהיה לו הרבה פעמים מנגינה. זה כזה היה, זה איבר כזה, היום לא מורידים, מבינים שזה קשור למערכת החיסון, השקדים. פעם אמרו זה סתם איבר מיותר, אין איבר מיותר, לא משנה. היום מורידים, זה מין כזה איבר שהוא תופס מחלות, מבין? היה נדבק עליו סטרפטוקו כל הזמן. הוא אומר, לא צריך את ה... נוריד לו את השקדים, ולא יהיה לו אנגינה כל הזמן, נכון? יש אנשים כאלה, חיים, כזה, בלי שקדים. היום לא עושים את זה, כמעט. בכל מקרה... אה, זה אותו דבר, בוא נוריד לו את הדמיון. בוא נוריד לו את הדמיון, כי זה איבר שאתה מבין, זה כל השדים נדבקים שם, בדמיון. אז בוא נוריד, נגדל אותו, יהיה תמיד חכם כזה, גמרתי, הלכתי. מספיק, בסדר. הביא הרבה ברכה לעם ישראל. אבל לא יהיה לו חידוש. הרב קוק הוא לא היה בדרך הזאת. הרב קוק ודאי לא היה בדרך הזאת. הרב קוק יש לו פרקים מאוד עמוקים באורות הקודש של הדמיון, על המעוף של הדמיון, על חזרת הנבואה, על ה... כל התורה שלו בכלל היא דמיון. היא בנויה מאוד. הוא היה לו גם עולם רגשי מאוד מפותח. הוא כותב על רבי יהודה הלוי שהוא היה חכם מחכמי הרגש, הרב קוק. אז אני יכול להגיד על הרב קוק גם כשהוא היה חכם מחכמי הרגש. הוא גם היה, אבל זה לא רגש כזה, אתה יודע, כזה, בלי שכל. זה הפוך, זה שכל ששורה על הרגש, על הדמיון, על הרצון, על כל כוחות הנפש. אבל תמיד השכל הוא מלך הכוחות. הוא מלך הכוחות, אבל לבד הוא כלום. הוא יבש, הבן אדם הזה יבש, יבש, לא מעניין בכלל. מבינים? אבל מצד שני, יש לו דמיון, וואו, חבל הזמן. אבל הוא לא שכלי, הוא לא חכם. זה לוקח למקומות גם לא טובים. מבינים? השכל זה יכול שלנו לאחוז באמת, בצורה מובנית, בצורה יציבה. לא לעלות, לרדת, לזרום. היום אני מתחבר, מחר אני שם, מחר אני... כאילו מחר אני פותח את הספר הזה, קורא שני עמודים. מחרתיים את הספר הזה, שלושה עמודים. אחרי זה אתה עובר לישיבה הזאת, אחרי זה מנסה את הישיבה הזאת, אחרי זה קצת אנשים כאלה שזה עוד דמיון או רגש כזה בלי שכל, זה חוסר יציבות. לא בריא. מבינים? אלא צריך, שכל הוא הרבה יותר יציב. הוא מובנה, הוא מחובר אל האמת, הוא מבורר, הוא בהיר. אתה חייב בהירות שאתה... יש לך חיבור גדול, אתה מרגיש שזה נכון. זה שאתה מרגיש שזה נכון, בסדר, בוא נבדוק את זה לאור. בוא, יש לך איזה קריטריון למוסר, קריטריון האמת, אתה יכול לבדוק את עצמך. זה רק השכל, הוא בודק את עצמו מול התורה, שמתייעצים את הלידי חכמים. אנשים, העולם מלא, ואנשים מלאי דמיונות, שחושבים שהם מצילים את העולם, והם בעצם בעייתיים. בסדר? זהו, זה הסדר. בסדר, אז התחלנו לגוע בזה, אז עוד נמשיך בחלק השכלי, בשביל הבא, בעזרת השם.